האם אפשר לעשות ניסויים במתמטיקה? שלום, האם אפשר לעשות ניסויים במתמטיקה? נראה לכם אולי שלא, אבל הנה משהו נחמד מאוד שאתם יכולים לעשות מתחום הטופולוגיה, חקר המשטחים. יש לי כאן משטח נייר. למשטח הנייר הזה יש שני צדדים, צד אחד, צד שני, וארבע שפות. אחד, שתיים, שלוש. ארבע שפות, שני צדדים. איתי העוזרת המיומנת שרון, שלום שרון. שלום. ושרון, אני רוצה לשאול אותך, האם את יכולה לקחת את הנייר הזה ולהפוך אותו למשהו שיש לו שני צדדים ושתי שפות בלבד? בואו נראה. יפה מאוד. אם כן, הטבעת הזו יש לה שני צדדים, צד פנימי וצד חיצוני, ושתי שפות. הנה שפה אחת, הנה שפה שנייה, שפה קדמית, שפה אחורית. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני רוצה בבקשה, קחי את הנייר הזה, רצועה הזאת, והפכי אותה למשהו שיש לו צד אחד וקצה אחד. זה לא הגיוני, זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי? או, אני אראה לכם בכל זאת שזה אפשרי. קודם כל, האם את יכולה לחשוב על משהו שיש לו רק צד אחד, ואין לו בכלל שפות? לא. אז אולי כדור, נכון? כדור, אם אנחנו מתייחסים למעטפת החיצונית של הכדור, לכדור יש צד אחד ואין לו שפות בכלל. הנה משהו, רצועה שיש לה רק צד אחד ושפה אחת. לוקחים את הרצועה הזאת, את הנייר הזה, ומצמידים את שתי השפות האלה, אחת לשנייה, אם אני אחבר אותם כך, אני אקבל שוב טבעת רגילה עם שני צדדים, אבל אם אני אעשה כעת חצי סיבוב, ועכשיו אני אחזיק, מקבלים טבעת משונה כזאת, אני אדביק את הקצוות עם נייר דבק, ומקבלים רצועה שנקראת רצועת מביוס, על שם מתמטיקאי גרמני שחי במאה ה-19 וחקר את רצועת מביוס. האם יש לזה צד אחד או שתי שפות? או שפה אחת? או שני צדדים? מה נראה לך? קשה קצת לדעת. עכשיו אני אראה לך איך לדבר הזה יש רק צד אחד. אני לוקח טוש ואני הולך לצייר קו על אמצע הרצועה הזאת, ואני לא הולך להרים את הטוש מהרצועה. ותראי שלמרות זאת, מה שנראה כאן כשני צדדים שונים, הם למעשה צד אחד, כי כל הרצועה כולה יהיה עליה פס. הנה, אני ממשיך כל הזמן, אני לא מוריד את העט או את הטוש מהרצועה, ואני חוזר חזרה לנקודת ההתחלה, ואת רואה, יש קו לכל רוחב הרצועה הזאת. זאת אומרת שלרצועה יש רק צד אחד. עכשיו אני רוצה להראות שיש לזה שתי שפות. זה נראה כאילו שיש שפה אחת כאן ושפה שנייה כאן, אבל בעצם השפה הזאת היא המשכה של השפה הזאת. אם אני עוקב עם האצבע, אני מגיע לשפה הזאת, ואם אני אמשיך, אני מגיע חזרה לנקודת ההתחלה. אז יש לו רק שפה אחת, לרצועה הזאת יש רק שפה אחת, וצד אחד. הנה תכונה מאוד נחמדה של רצועת מביוס. ניקח מספריים, ניקח את הרצועה, ונגזור לאורך אמצע הטבעת, נגזור את הרצועה לשניים. מעניין, כשאני אומר נגזור את הרצועה לשניים, אני בעצם קצת מטעה אתכם, כי למעשה מה שהייתי צריך להגיד זה
נגזור את הרצועה לאחד. כי זה נראה כמו קסם, שכשחותכים משהו לשניים מקבלים טבעת אחת. וואי, אחת זה התכונות, יפה. זו אחת התכונות של טבעת מביוס, ממש קסם. קסם שאתם יכולים לעשות בבית. אהבתם את הניסוי הזה? אתם אוהבים מתמטיקה מהסוג הזה? אתם מוזמנים להצטרף לתוכנית הבינלאומית שלנו, מתמטיקה בהתכתבות, שבה דרך האינטרנט אנחנו עושים כל מיני הפעלות במתמטיקה.